והמדבר פורח והזקן שמח. אני מכירה כמה זקנים שהם שמחים. שניהם קבורים באדמה. באדמה הזו. והנה אחד שטרם נפתח. והנה עוד כמה שלא נפתחו. ועכשיו אמצע מרץ, 14 במרץ 2022. צבעונים על כביש 211. המדבר פורח ומלא מלא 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 אירוסים כאלה שאפילו טרם נפתחו. זה הכל מלא פה. אירוסים שטרם נפתחו. אני לא יודעת כמה זמן לוקח להם, אבל הנה יש כאן עוד ועוד ועוד ועוד. גם שמה וגם צהוב יש כאן. צהוב בוהק, יפה. מה יש שם? לא צהוב של מדבר, אלא צהוב בוהק יפה, זורח של פרח.